אני נשארתי התיכוניסטית הזאת שנוזפת באמא שלה. עכשיו אני פשוט נורא חמודה. אבל כאילו במציאות, אני אגיד לה, אמא, אל תתערבי, תעשי לי טובה. מה את כבר מבינה בזה? ביקשנו מיעל גולדמן ואמא שלה לבחור מוצרים אחת לשנייה כדי לבדוק עד כמה הן באמת מכירות. אני רוצה כרית אורתופדית שתוכל לישון טוב בלילה, הזמן שנותר לה אחרי שהילד נותן לה לישון, שלפחות היא תישן את זה בכיף. 30 שנה הייתי ילדה של ההורים שלי, ואז הצטרפו הבעלים, ואז הצטרפו הילדים. אבל יש הרבה רגעים שבא לי לשבת עם ההורים שלי, להרים רגליים ולהרגיש בבית ושיפנקו אותי, ובלי עכשיו כל הדבר הזה. אוקיי, בוא נחשוב. צפורניים אין סיכוי, לקים אין סיכוי, איפור אין סיכוי, שלום לגל גדות. היא לא פתאום תתאפר, אבל אני אומרת, יש משהו נחמד בזה שאולי יהיה לה מייקאפ. אני לא מתאפרת. אני מדור אחר, מאופי אחר. טוב, תעזרו לי. אני ואמא שלי בכלל לא מבלות ביחד. אם היא באה, זה להחליף אותי, זה במקומי, זה להיות עם הילדים. ועם ילדים קטנים זה לא ביחד. זה ביחד, אבל עדיין תופסים פה ומרימים פה ומאכילים ולוקחים ומספרים סיפור. זה לא באמת יושבות מדברות. מאוד חסר. חסר. כן, בטח. ברור שחסר עם ההורים. בטח. מי שמכיר את אמא שלי, זה הקרם שלה. היא שמה את זה במקרר. איפה את שמה אותו? במקרר. לא זייפתי. בום. טוב, יפה. אוקיי. אצלנו בבית הייתה חלוקה מאוד ברורה. אבא שלי אדריכל, אחותי גדולה למדה אדריכלות. אמא שלי היא עורכת דין, אחותי קטנה למדה משפטים. אני תפסתי כיוון ממש אחר. אז באיזשהו מקום, אין לי שפה משותפת איתם. הם לא חלק מהעולם הזה שלי, הם לא חלק מהקריירה שלי בתחום. אז לטוב ולרע, הם פחות מעורבים בחיים שלי. היא לא נתנה לי. נכון, התחלתי לעשות קריירה, רציתי לעשות את זה לבד, בזכות עצמי, לעשות את הכסף שלי, להיות את... גם טיולי בית ספר. הייתי נוסעת מלווה עם הגדולה, מלווה את הקטנה. טוב, מישהו צריך לבעוט בבית. היא לא הסכימה שאני אבוא איתה לטיול בית ספר. היום את מצטערת על זה? לא יודעת, לא יכולתי אחרת, זו אני. חיבוק. אמא שלי לא מהמחבקות. רוצות גם אתן זמן איכות יחד? מאמן מי בסופר פארם מטיסים אתכם לחופשה בפראג, הכוללת טיסה, מלון וזוג כרטיסים להופעה של מרון 5. קנו ב-99 שקלים בסופר פארם, העלות תמונה או סרטון שמתארים את הקשר ביניכן, תייגו אותנו ותוכלו לזכות.